בתפילה, שאדם לא יתפלל לשחית, יתפלל מנחה 2, מנחה, ערבית 2, אבל זה רק בשוגג, באנוס. אבל בפסח שני כתוב ברמב"ם, שאפילו שבן אדם הזיד ולא עשה פסח ראשון, עדיין יכול לבוא בפסח שני. אז יש איזו משמעות מיוחדת לפסח שני. זה נראה איך נקשר את זה לרבי מאיר. כלומר שאנחנו נמצאים בימים הללו שספירת העומר, שמתו תלמידיו של רבי עקיבא, ואנחנו באבלות מסוימת, אבלות על התורה שחסרה לנו. לקראת סוף שבוע אנחנו נחגוג את רבי שמעון בר יוחאי, שאחד מהתלמידים של רבי עקיבא זה רבי שמעון בר יוחאי, וגם אחד התלמידים של רבי עקיבא זה גם היה רבי מאיר. שאומרים אחד הסיבות מדוע התחילו וחגגו את יום פטירתו של רבי מאיר בעל הנס דווקא בימים הללו, כיוון שאנשי טבריה רצו שכל אלה שעולים למירון, לפני שהם מגיעים למירון, יעשו עצירת ביניים אצלהם בטבריה, לפני שעולים למעלה. ככה זה דרך ארוכה, בזמנם, בחמורים, בגמלים, לעלות על ההרים ולהגיע. אז לכן קדמו את זה כמה ימים לפני, בטבריה, ואחרי זה אתה עולה. עד היום, בסדר, זה היה הנקודה. אני אומר מאיפה זה התחיל, מאיפה זה בא, מאיפה המקור של זה. ככה כתוב בספרים שזה המקור מדוע רבי מאיר בעל הנס ביום הזה. אז אם ככה, צריך להתחיל ברב. והרב של התלמידים הללו, מי גדול זה רבי עקיבא. למיטב ידיעתי, הפרק מסכת אבות שקראנו השבת זה פרק ג'. בפרק ג' הופיעה משנה מאוד מעניינת של רבי עקיבא. ובזה נתחיל את השיעור בעזרת השם. יש פה רבי עקיבא משנה מאוד ארוכה, הוא היה אומר, רבי עקיבא אומר, אני אקפוץ בדיוק לאן שאנחנו צריכים להגיע. הוא היה אומר, הכל נתון בערבון, ומצודה פרוסה על החיים. החנות פתוחה, והחנווני מקיף, והפנקס פתוח, והיד כותבת, וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה, והגבאים מחזירים תדיר בכל יום, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, ויש להם על מה שיסמוכו, והדין דין אמת, והכל מתוקן לסעודה. בתמצות, 2 מילים מה כוונת המשנה, אתה אוכל, אתה משלם, you're gonna have bill in the end of the day, and everything is true. אני רוצה להתמקד על 2 מילים, 3 מילים במשנה הזאת. ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. כשהגבאים באים לפרוע מהאדם, בפשטות הכוונה היא שבאים איסורים לאדם, שבא איסורים בעונש לאדם, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זה מדעתו ושלא מדעתו? מה הפשט של הכוונה? הפשט הפשוט של הכוונה מדעתו ולא מדעתו, אני יכול להבין שלא מדעתו, לא שואלים אותך מתי לתת את המכה. כשמגיע הזמן של המכה לתת, נותנים לך, לא בדיוק שאלו אותך אם מתאים לך עכשיו, או לא מתאים לך עכשיו לקבל את המכה הזאת, אם מתאים לך עכשיו בדיוק פאנצ'ר, בדיוק שאתה ממהר לאנשהו, או בדיוק איזה טיקט, לא שואלים אותך. זה אני יודע מה זה שלא מדעתו. מה זה מדעתו אבל? שכן שואלים אותך? אז רבנו יונה כותב, מדעתו הכוונה היא שהאדם יודע על מה הגיע לו העונש. אדם יכול להבין, לקשר, זה הגיע לי, אתמול עשיתי ככה וככה, שלשום עשיתי כך וכך, לכן זה הגיע לי. ושלא מדעתו, אדם רואה שקיבל איזה עונש, קיבל איזה איסורים, והוא לא בדיוק מבין מה, לא מבין על מה זה בא. אבל צריך לדעת שהדין דין אמת. זה הפשט הפשוט, ככה רבנו יונה כותב. הבעל שם טוב כותב חידוש נפלא. בעל שם טוב כותב, אתם יודעים מה זה מדעתו של האדם? יבוא לאדם, ימציאו לאדם סיפור, ימציאו לאדם מקרה, הוא ישמע בחדשות, הוא יקרא בעיתון, יבוא מישהו יספר לו סיפור על פלוני אלמוני, שככה פלוני עשה לאלמוני, והוא יגיד, זה? אוי ואבוי, ככה צריך להגיע לו. ככה אתה שופט, זה מדעתך, ככה ישפטו אותך. מה דוד המלך בתהילים? מכל פשעי הצילני, חרפת נבל אל תשימני. מה דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא? מכל פשעי הצילני, איך תציל אותי מכל הפשעים שלי? חרפת נבל אל תשימני. אל תיתן לי לשמוע איזה חרפה שנבל עשה ואז אני אשפוט אותו, ובגלל שאני אשפוט אותו ככה ייתנו לי את העונש. כמו שכולם יודעים, המשל של כבשת הרש, שבא נתן הנביא אל דוד המלך, סיפר לו את הסיפור עם כבשת הרש, שבא אותו עני ולקח העשיר ממנו את הכבשה, ואמר לו דוד המלך, ודאי חיה בן מוות. אמר לו, כי אתה בן מוות, אתה בדיוק לקחת את בת שבע.
זאת אומרת, אדם שנפרעים מדעתו של אדם, זאת אומרת, יגלגלו לו סינריו, יגלגלו לו מצב, יגלגלו לו איזו סיטואציה, שבה הוא יצטרך לשפוט ולדון, איך שהוא ידון ככה ייפרעו מן האדם. איך אנחנו ננצל מזה? זה פרשת השבוע. בצדק תשפוט את עמיתך. אומר רש"י, ודן את כל האדם לכף זכות. אומר רבנו יונה, אדם שדן לכף זכות, הקדוש ברוך הוא דן אותו לכף זכות. זה המעשה המפורסם בגמרא, מסכת שבת. מעשה באותו אדם שירד מהגליל והלך לעבוד בדרום. עבד אצל פלוני אלמוני 3 שנים. כשהסתיימו ה3 שנים הללו, אני מקצר את הסיפור, כולכם מכירים את זה, ביקש ממנו כסף, אמר לו אין לי, ביקש ממנו פירות, אין לי, ביקש ממנו כסות, אין לי, ביקש ממנו מה שזה לא יהיה, אין לי. הלך לביתו ריקם. לאחר הרגל, אחר היום סוכות, בא אליו אותו אדון, אותו בעל הבית, עם 3 חמורים, מסוי, מדגנות, דברים טובים, וכסף, ופסקורת, וכל הדברים האלה. שאל אותו הבעל הבית, שאמרת אליי, אומר לך שתני, אמר כסף שמה פרמקטיה, פירות שמה לא מוסרים, קרקעות וכו' שמה הגמרא מעריכה. אמר לו בסוף, מה חשתני, אין לי כלום. אמר שמה הקדשת את כל נכסיך לשמיים. אמר לו העבודה כך היה, באמת הקדשתי כל נכסי לשמיים בגלל בני שלא למד תורה, וכשם שאתה דנת אותי לכף זכות, ככה הקדוש ברוך הוא ידון אותך לכף זכות. כותב בעל שאילתות, אומר הרב החי גאון, אתם יודעים מי זה היה הבעל הבית ומי זה היה העובד? הבעל הבית רבי אליעזר והעובד היה רבי עקיבא. כרך אתגריו במאמר מוסגר, אומרים בספרים שזה הסיפור שרחל שמעה איך התנהג רבי עקיבא, זה אחד הסיבות שהתחתנה איתו עם המידות שהיה לה. שואלים כל המפרשים, אם זה היה רבי אליעזר והיה רבי עקיבא, למה הגמרא לא כתבה? למה שהגמרא לא תכתוב? מעשה ברבי אליעזר ומעשה ברבי עקיבא שעבד אצלו וככה וככה. אתם יודעים למה הגמרא לא כתבה? אומרים המפרשים, אם הגמרא הייתה כותבת, או אם רבי אליעזר הבעל הבית, ודאי שהייתה לו סיבה טובה, למה? הוא לא שילם, הוא ודאי לא יעבוד על התלמיד שלו. אם זה רבי עקיבא, היה בן אדם, ודאי שרבי עקיבא ידון לכף זכות. כבר רצתה ללמד אותנו, כל אדם ואדם צריך לדון לכף זכות. מעשה באדם אחד. גמרא לא באה ולא פירטה ולא אמרה לנו מי הוא אותו אדם. וזה דיברנו רבי עקיבא. המשיך לתלמיד שלו רבי מאיר, שזה יום ההילולה שזכותו תגן עלינו. אומרת הגמרא, במסכת חגיגה, גמרא שם מספרת על 4 שנכנסו לפרדס, גם בקצרה מאוד, ואחד מהם היה רבי עקיבא שיצא בשלום, ואחד מהם אלישע בן אבויה שיצא וכפר, וזה היה אחר קראו לו, והיה רבי מאיר הולך ולומד תורה ממנו. מספרת הגמרא סיפור מזעזע. רבי יחיא בר שילה פגש את אליהו הנביא. כן, ככה ברחוב, הולך למניין בבני יוסף, ככה רואה תורה, אליהו הנביא, משלוחה, כן, ככה היו פוגשים אנשים פעם את אליהו הנביא. אומר לו רבי יחיא בר אבא, מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? מה הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה? אומר לו, אומר תורה מכל התנאים, מכל האמוראים, חוץ מרבי מאיר. הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה, ורבי יוחנן אמר ככה, רבי עקיבא אמר ככה, רבי שמעון אמר ככה, יושב ומתפלפל בתורה, חוץ מרבי מאיר. שרבי מאיר, תדעו לכם רבותיי, סתם משנה שיש לנו, זה רבי מאיר בשיטת רבי עקיבא. זאת אומרת, רוב רובם של המשניות שיש לנו היום, זה רבי מאיר. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא לא אומר מילה אחת מרבי מאיר. אמר לו למה? למה הקדוש ברוך הוא לא אומר רבי מאיר? אמר לו כיוון שהוא למד מאחר. הוא לומד מאדם לא טוב. הוא לומד מאיש שיצא לתרבות רעה. אומר לו רב שילה לאליהו הנביא, מה אתה רוצה? רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. דרך אגב, מה הוסגר, תסתכלו מפרשים, זה צריך להיות הפוך, קליפתו זרק, אחרי זה תוכו אכל. אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אבל רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. למה רימון דווקא נקט? כפה לאחר רימון רקטר, שאפילו רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון, לכן הוא המשיל את אחר לרבי מאיר, לרימון. אומר לו רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. מה אתה רוצה מרבי מאיר? הוא יודע לסנן, הוא יודע לחלק, הוא יודע לדעת מה הדברים הטובים באחר, ומה הדברים הלא טובים באחר ללמוד ממנו. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר, שם הגמרא ממשיכה, לא ניכנס בדיוק מה בדיוק הקדוש ברוך הוא ציטט באותו רגע מרבי מאיר. אבל עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה מרבי מאיר. מה קרה עד עכשיו? עד עכשיו מה קרה? מה צריך את רבי יחיא בר שילה?
יש מדרש בסוף קהלת. המדרש בסוף קהלת אמר, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. אומר המדרש, בשעה שהאדם נפטר לבית עולמו, הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים שירדו למטה להלוויה, וישמעו מה אומרים על אותו אדם. אם אומרים דברים טובים על אותו אדם, הוא הולך לגן עדן. אם אומרים דברים רעים על אותו אדם, הוא הולך לגיהנום. מוסמך זה. מה קורה פה? מה הקדוש ברוך הוא לא יודע מה בן אדם הזה? הקדוש ברוך הוא לא יודע מה בן אדם, מי הוא, מה הוא, שופטים אותו. מה אומרים עליו זה מה שמשנה לנו כרגע. אומר הפלא יועץ תחת ערך סנגוריה. מעשה בחנניה, שהיה חופר בורות שכין ומערות לאנשים שהיו עולים לרגל. ופעם אחת נפלה ביתו של הוא חנניה הזה, ונפלה לתוך אחד הבורות שהוא חפר לעולי הרגל, שיהיה להם מים לעולי הרגל. באו לו רבי חנינא בן דוסא, שהראשונה אמר להם שלום, שנייה שלום, שלישית אמר להם יצא. אמרו לו, איך אתה יודע? אפשר, צעיר זה צדיק, מתעסק בדבר זה, אפשר שביתו דווקא תיפול בו? אפשר, הוא הרי חופר בורות שכין ומערות לעם ישראל, שיהיה להם מים לעולי הרגל. אפשר שהבת שלו דווקא תצטער בדבר שהצדיק הזה דווקא עשה? מיד יצא. אומרת הגמרא, אף על פי כן, בנו מת בצמא. למרות זאת, הבן שלו אותו חוניה, הבן שלו מת בצמא. מה קרה? לפני שנייה הצלת את הבת שלו, למה את הבן שלו אי אפשר להציל? מה קרה? אומר השיטה מקובצת, אתם יודעים למה? בשעה שהבן שלו היה בצמא, לא היה רבי חנינא בן דוסא כבר בעולם. לא היה מי שילמד עליו זכות. כאשר אדם מלמד זכות על אדם אחר, הקדוש ברוך הוא שומע. עד שלא באו ולימדו זכות על רבי מאיר, שאמרו רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק. אמר הקדוש ברוך הוא, אנשים רואים את רבי מאיר לומד מאחר, מה יגידו? אפשר ללמוד מכל בן אדם. מה יגידו? אפשר ללמוד מרשעים. אמר לו אותו תנא רבא בר שילא, לא, אנשים יודעים שרבי מאיר הוא שונה. או ככה אנשים חושבים עליו? אין בעיה, עכשיו אני אגיד את התורה שלו. האדם הזה נפטר, ככה אנשים חושבים עליו? אני אכניס אותו לגן עדן. אותו צדיק רבי חנינא בן דוסא לימד זכות על אותו בת שנפלה לנחוניה חופר שכין ומערות, לימד עליו סנגוריה, לימד עליו זכות, אני אציל. לא היה מי שלמד זכות, הבן שלו מת בצמא. כמה חשוב אדם שמלמד זכות על חבר שלו. כל אדם שדן לכף זכות, אומר רבנו יונה, ידונו אותו לכף זכות. אומר הרבי מקוצק, למה כף זכות נקראת כף זכות? אומר, כמו שיש לך בנעליים, שאתה רוצה להכניס את הנעל, יש כף נעל. שאתה רוצה לדחוק ככה את הנעל, ולדחוק את זה, קוראים לזה כף נעל. אתה צריך לדחוק את זה חזק. אומר הרבי מקוצק ככה, כדי ללמד זכות, צריך לדחוק חזק ולהמציא את הזכות, לא יודע מאיפשהו. כדי להמציא את הזכות, כדי ללמד על מישהו זכות. זה הפאונדיישן, זה המצווה שלמדנו פרשת השבוע, ואהבת לרעך כמוך. איך תאהב מישהו? רק אם תלמד עליו זכות. בא מישהו עושה לך משהו, פוגע בך, אם לא תלמד עליו זכות, איך תאהב אותו? אבל חשבתי שיש עוד נקודה כדי להגיע ללמד זכות. אומרת הגמרא, כל הפוסל במומו פוסל. אני לא אצליח ללמד זכות על מישהו, אתם יודעים למה? כי לי יש את אותו מום. גמרא אומרת, אדם שקורא לחבר שלו ממזר, תבדוק אחריו, שם ההוא ממזר. אמרנו פרשה שלפני זה, פרשת המצורע, כתוב ותמה תמה יקרא. אומרים בעלי החסידות, אתם יודעים מה זה ותמה תמה יקרא, שהוא יוצא מחוץ למחנות וצועק תמה? לא הפשוט שרש"י אומר. אומרים בעלי החסידות ותמה תמה יקרא, ותמה, פסיק, תמה יקרא. אדם שהוא תמה, כל היום צועק תמה על אחרים. אדם שיש לו את הפגם אצלו, לא מסוגל ללמד זכות על מישהו אחר. למה אצלו יש את הפגם אצלו? היו זוג שהיה להם בעיות בשלום בית, אני אסיים בזה. היה להם בעיות בשלום בית. והנה ניגש אחד החברים לבעל, אומר לו, דחילק, יאללה תפתרו את זה, תעשו קצת שלום, תעשו פה, תעשו משהו טוב ביניכם. יש לה עוד מעט יום הולדת, תקנה לה איזה מתנה, תביא לה משהו. אומר הבעל, אתה צודק, תקנה לה איזה מתנה. אבל אני צריך משהו שימושי, אתה יודע, לא לקנות לה איזה מידה 12 בחצאית שתשב בארון עד שאולי עוד 20 שנה יתרזה. תקנה לה איזה משהו שימושי שככה יוכל להשתמש בו.
אומר רבה, הזאתי כל הזמן יש לי ריב עם אשתי, היא אף פעם לא שומעת אותי. אולי יש לה בעיה בשמיעה, אולי לא שומעת טוב. אני אלך לרופא אוזניים, נקנה לה מכשיר שמיעה, הכל יסתדר. הוא מגיע לרופא האוזניים, אומר לו, תשמע, אדוני, אני צריך מכשיר שמיעה. אומר לו, אין בעיה, תבוא שבוע הבא, נקבע לך תור, הכל בסדר. אומר לו, סליחה הרופא, זה לא בשבילי, זה בשביל אשתי. אומר לו, אז תביא אותה. לא, זה סופרייז, זה הפתעה בשבילי, אני לא יכול להביא אותה. אומר לו, הרופא, מה אתה רוצה ממני? לך ממני, מה אתה רוצה ממני? אומר לו, אבל הרופא, אני צריך מכשיר שמיעה לאשתי, היא לא שומעת, מבטיח לך, לא שומעת, מה עושים? אומר לו, תשמע, יש לי עצה בשבילך. תשמע, דבר איתה מרחוק, היא לא תשמע. תתקרב עוד קצת, עד שהיא תשמע, תבדוק את המרחק, איפה היא שומעת, איפה היא לא שומעת, ואז תגיד לי, אני אתאים לך בדיוק את המכשיר שמיעה שצריך. בסדר, רעיון מצוין. סוף היום חוזר מהעבודה, דופק בדלת, עולה במדרגות, הני, how are you, מה שלומך? מה יש לארוחת ערב? אין קול ואין עונה. הוא ממשיך למעלה, מגיע, עוד פעם, הני, how are you, מה שלומך? מה ארוחת ערב? שום דבר. כרגע מגיע למטבח, הני, how are you, מה שלומך? שום דבר. הוא מגיע קרוב אליה, הני, how are you, מה שלומך? מה יש לארוחת ערב? אמרת לו, כבר עניתי לך 4 פעמים. כל הפויסל במום הוא פוסל. כל אדם שפוסל במום שלו הוא פוסל. ברגע שהאדם מבין שהבעיה שלו לדון מישהו לכף זכות, ברגע שהאדם מבין שהבעיה שלו למה הוא לא דן מישהו אחר לכף זכות, למה הוא לא מלמד על מישהו אחר סנגור, זה תלוי בו. זה רק אם הוא יסתכל על עצמו ויחטט בעצמו ויתקן את מידותיו, יוכל ללמד על מישהו אחר כף זכות. בעזרת השם, שרבי מאיר, כמו שהרב הזכיר מקודם, שהוא זה שאמר שכל לא משנה מה תעשה, יש תשובה לכל יהודי ויהודי בכל מה שיהיה. וזה מהות של פסח שני. רבי מאיר הלך אחר וניסה לשכנע אותו שלא משנה מה שמעת מאחורי הפרגות, שובו בנים שומעים חוץ מאחר, זה לא נכון, כי לכל אחד יש תשובה. וזכינו בפסח שני בגלל שעם ישראל אמר, למה ניגרע? הזכות של להזיג את פסח שני שיש לך תשלומין, זה ברגע שהאדם יש לו רצון, ויודע שאין ייאוש, ויודע שאפשר ללמד סנגוריה, ואפשר ללמד זכות, ויש תקווה, ואני יכול להשתנות, ואני יכול לחפש, זה האדם שיקבל עוד פעם זכות. אומר התפארת שלמה, אחד מבעלי החסידות אומר, ההבדל בין פסח ראשון לפסח שני, פסח ראשון זה הכל מלמעלה, הכל התעוררות הדלילה, הכל מהקדוש ברוך הוא היה בפסח ראשון. פסח שני זה הכל תלוי כמה אתה רוצה. כמה שאתה רוצה, שעם ישראל אמר למה ניגרע, כמה שאתה רוצה ככה תקבל שפע. זה רבי מאיר בא לאחר ולמד מאחר וניסה ללמד את אחר. שאנחנו היום לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס לומדים את זה, מבינים את זה, לכן זה מתחבר עם פסח שני, שיש לכל אדם עוד הזדמנות שנייה. ולא משנה מה, ותדון את חברך לכף זכות ותן לו עוד הזדמנות שנייה, ותן לאישה עוד הזדמנות שנייה, אבל הכי חשוב, תן לעצמך עוד הזדמנות שנייה, ואל תתייאש מעצמך, תדון גם את עצמך לכף זכות, תסנגר גם על עצמך, ברגע שתתקן את עצמך, אתה תדון כל אדם לכף זכות, ואז נזכה לאהבת לך כמוך, ואז נזכה שמרבי מאיר נפטר בעמידה, נקבר בעמידה, כי הוא עמד שיעמוד מליץ יושר בשבילנו, עד שיבוא ביראת צדק, אז לכן אנחנו בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה בימינו, אמן.